זה מכונית. מה זה? זה ביטוח לא. מכוניות שמתפוצצות. ביטוחים הולכים לחגוג. זה כמו פופקורן, זה נשמע, אלוהים. אבל נראה לי קראו לך. נראה לי מוטי. שמעתי קובי. יואו, אנשים בבעלה שם. תראה, גם ליד הים יש שם, נפל כנראה בשטח פתוח. זה מזמן, זה עוד לא חיבוד. גם פה, 2, תאמי. פה, אחרי הגילות. איפה? לא, זה לא זה. לא, זה לא אמיתי. והם ממשיכים לראות.